חברים יקרים וחברות, אני כל כך מתרגש להזמין אתכם לבית מדרש הפלאי הזה שמתחיל בעוד שבוע, קצת פחות משבוע אפילו, ביום חמישי בבוקר הקרוב. אני כל כך, כל כך, כל כך מתרגש מהדבר הזה, מהמשנה תודעה הזה המופלא, שנקרא עד דלא ידע. אנחנו נלמד ביחד את המגילה המופלאה הזאת, מגילת אסתר, כפרה עליה. <קקק> אין על אסתר. הן על מרדכי, הן על הסיפור המדהים שלהם. המגילה הזאת, הפלא הזה שנקרא המגילה, הוא בעצם, הוא בעצם פלא. אני, אני באמת, כל שנה כשאני, כשאני פותח את הכתבים האלה ומתכונן לחג, אני פשוט מתחיל להרגיש את פורים מתקרב, ואת האיגרת נפתחת לה בצורה נפלאה מאוד. ואני שומע את אחשוורוש ואת המן ואת מרדכי ואת כל מה שקורה שם, ופשוט מרגיש את הרפואה. עכשיו, מה שפלאי בעיניי בבית מדרש הזה, שאני כל כך מייחל אליו, זה שבעצם רבי נחמן הוא כותב שבמגילת ספר כתוב עליי, והיופי לגלות בתוך המגילה, אה, כמו... אה, מפת uh, הדרכה עמוקה ל ל להפיכה, למהפכים בחיים שלי. מהפכים מבחינתי, זה יכול להתבטא במהפכים גדולים של שינויים ממש קיצוניים, וגם שינויים קיצוניים לא פחות בנפש, בהסתכלות שלי על דברים, בגישה שלי לחיים. ואני ממש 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 מכוון את הלב ל לעשות את המהפכה הזאת בתוכי, בלימוד הזה איתכם. תודה, תודה, תודה לכל החבורה המדהימה שמצטרפת, שנמצאת, שבאה, ואני אוהב אתכם. אני פשוט, פשוט אוהב אתכם, וניפגש בקרוב ממש.